עשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. מה זה הזמן הזה? זמן הזה זה זמן של העולם הזה. או, מיודענו, איפה כבודו? חג חנוכה שמח, תראה, סוגה אני לא תקבל, אני מדי לך תורתית. אני בשר. זה פרווה. לא סתם זה פה. שם שמח את החיים, מה שלומך, נשמה יקרה. קיבלתי כיפה. ירון יצחק, השם יפתח לו הצהרו הטוב. אמן. צדיק, חסיד. זכית. זה תירוץ עמוק. שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה, זמן הזה, זמן, זמן הזה, זה פה בעולם שלנו, שיש זמן. טבע. אלו ניסים שהתחילו בטבע והפכו להיות מעל הטבע. איך, אסתר? נכנסה לה הזמן של החשברות, דיברה איתו, עניינים, דיבורים, זה היה כזה טבעי, אחרי זה זה נהיה על טבעי. אבל זה התחיל טבעי. חנוכה, יהודית באה לפורנוס הזה, דיברה איתו, אני התחתן איתך עניינים, בוא נעשה מסיבה, בוא פועל, לקח חלב, קח יין, שם אותה טרק של סיעות שישהו אהב, רקד הרבה, כמה דרינקים, מרבבה לו חלב, עניינים, פשוט נרדם, ואז התחיל להיות מעל הטבע. הוריד לו את הראש, עשו פנימה, באו החשמונאים, ירדו על הסוסים, התחילו לחסל אותם, מעטים ביד רבים וכו' וכו'. מעל הטבע. אבל איך זה התחיל? בדרך טבעית הכל התחיל. אבל בפסח לא היה שום טבע. בום, דם, בום, צפרדע. מה זה דברים האלה? זה לא בטבע. קינים, ערוב, קריאת ים סוף. לא דברים. אבל חמד שזה למעלה מהטבע לגמרי, אתה לא יכול לברך על זה. איפה שאין לך תפיסה בכלל, אי אפשר לברך. איפה שיש לך קצת תפיסה, אתה מברך. אחרי מברכים, שעשה הניסים לאבותינו בימים ההם בזמן, אז זה. כי זה... אחוז בזמן הזה. זה זמן של ניסים עכשיו חנוכה. כל אדם יכול לראות ניסים. בחנוכה, מי שמתפעל עושה עבודה, צריך קצת לשבור את הלב בעניינים של תשובה, ואז ייכנס לתוך הנר. תחיל להתפלל, ניסים, מפחידים הוא יראה. למה? כי זה זמן של ניסים. פסח זה גם זמן של ניסים, אבל זה ניסים שאתה לא יכול להבין. זה אף אחד לא עשה כלום פה. זה משה רבנו דיבר, בום, מתחיל לראות דברים מהשמיים, מפחידים. דם, ספרדע, שם אתה לא יכול לברך. זה מעל האחיזה שלנו. פה זה נעשה על ידי שתי נשים שהן מבחינת מקבל, דומות לעולם הזה, שהעולם הזה הוא מקבל, לעולם הבא הוא משפיע. המעשה מיהודית בחנוכה, הכלל הוא, הצדיקים כשרוצים להעלות ניצוצות, צריכים לעבור על דת, כמו בגדעון. כדמריה בגמרה, שבעה דברים הותרו באותו לילה, גבי המזבח שעשה גדעון. גדעון עשה להם ניסים לעם ישראל, והוא עבר על כמה מצוות מסוימות, ואז הוא עשה את הנס. לפעמים אומר הצדיקים הגדולים, כדי להוריד לנו ניסים, הם עוברים על דבר שהוא נגד התורה, עוברים עליו לעת עתה לרגע, ומכוח זה מורידים את הנס. הרי יהודית, אתה צדקת לא מהעולם הזה יהודית. היא הייתה בת של מי? יהודית הייתה הבת של מי? פתח את הספרים, רוצים תראות עכשיו יהודית הבת של מי הייתה. נו? חפש, בטח חפש. מי שעונה עכשיו יהודית הבת של מי, מקבל ממני מה שהוא רוצה. לא ניחושים, אני רוצה ראיות. שימו את זה בהקפאה, אני ממשיך. אז יהודית, הייתה צריכה לעבור על דת קצת. גדעון גם עבר קצת על הדת. הותרו באותו לילה כמה דברים לגבי המזבח, והטעם לפי שבאותו זמן היו ישראל, כולם עובדים עבודה זרה. ולכך הצדיקים שרוצים להעלות לשם יתברך את הניצוצות, צריך לעשות איזה מעשה שדומה לחטא. כמו העובדה שלהם, דומה לחטא, כדי שעד איזה יוכלו לשבור את הקליפה, להיכנס אליה, וכן בנה של דבורה. או מי זה בערי? מי זה בערי? האם זה הושע בן בערי?
המדרש אומר יהודית בת בארי. היא הייתה יפה, יופי שאתה לא יכול להבין בשכל. וכמה שהיא הייתה יפה, היא הייתה צנועה בצניעות שאי אפשר להסביר אותה. קדושה וטהורה, הייתה לה עליית גג בירושלים בבית שלה, שהיא הייתה מביאה את החברות שלה והיו מתפללות, והמדרש אומר שכל תפילה שהייתה מתפללת זה היה מתקבל. באותו רגע. גדול הדור, אחד מהגדולים אז היה עוזיהו בן מיכיהו. עוזיהו קראו לו. היה אחד מגדולי הדור. הוא ראה שהמציאות קשה מאוד, והיוונים גוזרים כל מיני גזרות. אחד מהגזרות הייתה שכל אישה שרוצה להתחתן, ליל הכלולות לפני שהיא באה לחתן, היא הולכת להגמון. והגמון הגוי בועל אותה. זו גזרה סרוכה שאתה לא יכול להבין בשכל. ומסופר על הבת של מתיתיהו, שהייתה צריכה להתחתן עם החשמונאי. חשמונאי זה שם של בן אדם, צדיק, שהיה לו 12 ילדים. מתיתיהו היה קודש הקודשים, והיה לו 4 ילדים. והייתה צריכה להתחתן. הבת של מתיתיהו, שהייתה כהנת, עם הבן של חשמונאי. עשו חופה, עשו בירושלים משהו רציני, גדול. כשנכנסה תחת החופה, כל הצדיקים עמדו וכו'. היא קראת כל הבגדים. חשפה את הגוף שלה. הילדים של מתיתיהו קיבלו שוק, הלם. ישר רצו עם שמיכות לחסות אותה, ויגידו מה עושה, ותחילו לצעוק עליה, ליד כולם. איך היא עושה דבר של ביזיון? את בת כהן. אז היא פרצה בבכי ואמרה להם, למה אני השם, אתם השמים? אמרו לה, למה? היא אמרה להם, איך זה יכול להיות שכל חתונה שנעשית פה בארץ ישראל, לפני שהקלה מתחתנת, לילה לפני בא ההגמון, הגוי, ובועל אותה. מוציא לה את הבתולים. ואז היא באה ועולה לחתן, ואתם שותקים. איפה הכבוד של בנות ישראל? אז היא הורידה זעזוע. שמזעזוע הזה, מתיתיהו, כולם התעוררו, מכה אחת. ואז התחיל להיות מהלך של לצאת נגד היוונים. זה היה מעשה אחד. מעשה שני, היו הרי כמה מלכים ביוון. היה את אנטיוכוס שאתם מכירים, היה את אליפורנוס, והיו עוד איזה 4 קליפות כאלו, כל מיני שמות. המעשה השני שהביא גם מהלך רציני, זה המעשה עם יהודית בת בארי, שהוא אמר עכשיו בת בארי. אני לא יודע אם בארי זה היה הושע בן בארי. הכל פנים היא הייתה צדקת ויפה מאוד, היה את היד גג הזו, אתה מתפלט שם למעלה. ואז גדול הדור באותו זמן היה עוזיהו, ועוזיהו התפלל לקדוש ברוך הוא הרבה, וכולם התפללו, ואז הם לא ידעו מה לעשות. למה? בגלל שאליפורנוס, אחד ממלכי יוון, בא עם חיילים 200,000 בהתחלה, וגדר את ירושלים. אז שם סביב החומות, גדר, והפסיק את המעיינות שנכנסים לירושלים. היה מעיינות שנכנסים לירושלים משם שותים מים. הוא עצר את המעיינות. עשה להם מצור כדי שהם יחנו. אם לא נכנעים, אני נכנס שורף את כולם, אבל עדיף שיחנו. רצה לקחת אותם. שבוע, שבועיים, 3 שבועות, לא היה להם מה לשתות. אז הם באו לעוזיה ואמרו לו, תשמע, בוא נכנע. אמר להם, תנו להתפלל. הוא התפלל, חזר אמר להם, תנו לקדוש ברוך 5 ימים. אם בוא להם יעשה נס, נס. אם לא, נרים דגל לבן. העיקר שיהיה מים לשתות. שמעה איזה יהודית, שסיפרנו עליה עכשיו, שתות שמתפללת. אמרה, מה אמר עוזיהו? אמרו לה, הוא אמר, 5 ימים. ניתן לקדוש ברוך הוא. אמרה, מה? תקראו לו. קראו לו, הוא בא אליה הבית עם ככה חכמי ישראל, אמרה לו, לא מקובל עליי מה שאמרת. אתה נותן לקדוש ברוך הוא קצבה של 5 ימים? אני יודעת, למדתי כל החיים שישועת השם, כערף עין. אז הוא היה איש אמת. הוא התבטל אליה. אבל אז מה את אומרת? תראה מה זה אישה. אישה שלך בדרך השם. תראה מה זה אישה, זה כוח שלה. מה את אומרת? היא אמרה לו, אני אומרת, שעכשיו תאגד את האנשים שהתפללו עליי, אני עושה עכשיו מהלך. אמר לה, את?
אמר לו, כן, אני. ילדת ליד גג, בכתה לשם, לקחה שתי חברות איתה. תוך שעתיים ירדה למטה, היא הייתה לבושה, בלבוש הכי יפה בעולם. שמה תכשיטים, עניינים, עכשיו הם תחת מצור כבר כמה חודשים. ירדה למטה לחומה, אמרה, תפתחו לי את השערים של ירושלים. הוא למד, תפתחו את השער, תנו לי להיכנס, לצאת. פתחו לה. יצאה היא ושתי חברות שלה. הלכה ישירות למחנה של היוונים. גם אז אישה. שתי בנות. הגיעה למחנה, ראו אותה השומרים שם, ראו בחורה אין יופי כזה בעולם, והשם הבהיק עליה זוהר מפחיד. כי כבר התחילה בפעולות. כשאתה מתחיל כבר לעשות דברים למען השם, אז השם גם מוריד לך את הכוח. ראו את השתי חיילים של האויב, הסתנברו. אמרו לה, מי, אתה אומר ליהודי, אני. ואני ברחתי מהיהודים, מירושלים, כי אני רוצה למסור כמה סודות למלך. כי נמאס לי מהם. הם שמעו את הדיבור, אמרו, תמתין לי פה. הלכו, אמרו למלך כמה דיבורים, אמר, תביא אותה. היא נכנסה אצל המלך לאוהל שלו. אמרה למלך, שלום, קד לקידה, מי את? אני יהודית בת בארי. אמרה לו את האמת, כאילו. אני כל היום מתפעלת, שחית מנחה ערבית, ככה אמרה לו. אני נאמנה לאלוקים. אני אוכלת כשר, הביאה לו הקדמה. אמרה לו, אני יודעת שאתה רוצה לכבוש, ועוד מעט יגמר להם שם המים, וגם ככה הם פוחדים. ועוד כמה שנים אתה לוקח אותם. ואני חתכתי משם, ובאתי לפה אליך. למה? להגיד לך את כל הסודות שלהם, כדי שתכבוש אותם מהר. אתה יודע למה? אני אגיד לך למה. כי הם חטאו לשם. בגלל שהם חטאו לשם, השם הביא אותך. והם לא עושים תשובה כמו שצריך. אז אני באתי להגיד לך בדיוק מי הם ומה הם. אמר לה, נאמנים דברייך. נכנסו לו הדיבורים של התוך הלב שלו. ישבה איתו בעיה, דיברה איתו כל מיני דיבורים, כל מיני עניינים. אמרו לו, תקשיב, אני נשארת במחנה הזה פה, אני יוצאת, אבל יש לי 3 פעמים ביום שאני חייבת לצאת, להתפלל. שחרית מנחה ערבית, מתפללת פה מול הנחל. אמר, אין שום בעיה, נתן לה היתר, שיכולה להיות בחברות שלה, להיכנס לצאת למחנה חופשי. ככה ישבה איתו שבוע. בשבוע הזה שישבה איתו, הוא הסתלבר לגמרי, נגנב. הוא קרא לאחד מהפילגשים שלו, זה שאחראים על כל הסוסים, ואני אומר, תשמע, תעשה טובה, כשהוא הולך להתפלל, דבר איתה קצת עליי. תציע לה, שהיא מרוצה להתחתן איתי. אהו, אחרי זה שבוע בא אליי, אמר, תשמעי, מה את אומרת על המלך? אתה אומרת לו, מה אתה מרמז לי? מה שהמלך אומרת, אני עושה. אמר, גם הצליח ניסוי, אמר לו, ודאי. רק בתנאי שיותן להתפלל על בית ג' דת. הוא הלך, אמר לו את זה, הוא שמע את זה, הוא הסתנבר לגמרי. הפאות נעמדו לו. התחרפן. היא הייתה בחורה, אין יופי כזה בעולם. הוא אמר, אם ככה בוא נעשה משתה גדול. אמר, מה בטח נעשה משתה? עשו משתה לא מהעולם הזה. מי ישבה במשתה בראש, לידו. פתחו על ענק, והם שמחים, צוהלים, והיהודים בצד השני עוד שני אחת מתים ברעב, אחי. מתים בצמה. אבל כולם חכים לה, כי אמרה לה, כולם רק להתפלל. לא לעשות כלום. הנה איתה אחראית על כל עם ישראל, ואתה גם עוזיה עוזת הצידה. בחורה. נגמר המשתה 2 בלילה, כל אחד הלך לאוהל שלו, היא נשארה לבד עם המלך. נתנה למלך חלב, יין. יין, חלב. חלב, יין. ככה עשתה לו. הוא שתה כמות אדירה, הוא היה בשמחה מפחידה, שזה יום הכלולות שלו איתה, כאילו. לפי הגויים, לא יודע. חלב, יין, יין, חלב, בום, נפל. קרע, נרדם, לך לישון. הוא נרדם, היא עמדה שם באוהל לבד. אמרה בורא עולם, חזקני נא בורא עולם, תן לי את הכוח, ואני אנקום נקמת דם עבדיך השפוך. תן לי כוח, השם. בא אליו לחרב, הוציאה לו את החרב מהנדם, חרב, חרב, אורך. כיוונה אותו לראש לו, הרימה, קרא להשם, בום, הוא גידה לו 3 פעמים את החרב על הצוואר, קרתה לו את הראש. אישה. לקחה את הראש שלו, שמה אותו בתוך השק שיש לה, שאם השק הייתה יוצאת וחוזרת להתפלל. קשרה את הראש בפנים, סגרה לו את הראש. לקחה את החרב, פתחה אותו מפה,
שלוש פתיחות, ביטרה אותו לגמרי. יש בזה סוד ועניינים למה עשתה את זה, לא סתם עשתה את זה. באמצע המתח. כיסתה אותו מלמעלה בשמיכה, אחרי שכיסתה אותו בשמיכה, יצאה החוצה, לקחה את שתי החברות שאתה הייתה, בואי איך להתפלל. בסק מי נמצא, הראש של ההוא. השומרים רואים אותה, אף אחד לא מדבר, היא נכנסת יוצאת חופשי. מהנחל הביאה קפיצה, שיירו שם, דפקה בדלת, אמרה להם, פיתחו לי. אמרו לה, מי את? אמרה להם, פיתחו לי כי ישועה לשם היום, ככה אמרה להם. פתחו, נכנסה פנימה, ראתה את כולם מבושים בבגדים חגיגיים, מחכים לה. כולם מתפעלים. עמדה מול עוזיה המלך ומול הסקנים, פתחה את השק, הוציאה את הראש שלו, שמה את הראש שלו על השולחן. אמרה, הנה הוא. תראה מה זה אישה, אחי. יהודית, זכותה תגן בעדן. אמרו לה, מה לעשות? עכשיו היא אחראית על הכל. היא אמרה להם, קחו את הראש שלו, שימו את הראש שלו על תורן, ואת התורן תעמידו מחוץ לחומה של ירושלים. עם הראש, ככה. אחרי שעשיתם את זה, תפתחו את החומה, תצאו רק עם תרועות, ותריעו תרועות שאתם מוצאים למלחמה. איך היה סימן למלחמה פעם? תרועות, חצוצרות. לא צריך להילחם, אמרה להם. הם ישמעו את החצוצרות, הם ירוצו אליכם, הם יראו את הראש שלו, נגמר להם הסיפור. היא מדנה את כל התהליך של המלחמה. ככה הם עשו. תלו את הראש של הקליפה הזה, יצאו בחוץ כמה תקיעות, הם שמעו תקיעות, אמרו בוא נעיר את המלך. הנה הם אמרו, הנה העכברים יצאו מאחורים, ככה הם אמרו. רצו למקום של המלך, אמרו לו קום, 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 ההוא לא קם. כנראה, ישן כבד. קום, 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 הרימו את השמיכה, קלטו אותו חתוך בצורה מפחידה. ובלי ראש. יצא ראש הסרסים, אמר להם, המלך הלך, מת, והוא בלי ראש. הם שמעו בלי ראש, נפל עליהם יראה מהשמיים, התחילו לרוץ. השאירו מאחור הסוסים, זהב, כסף, עולם. היהודים בזזו אותם לגמרי, לקחו את כל הסוסים, את הכסף, זהב, הכל, דחפו את הכל לירושלים, פתחו את המעיינות. זאת יהודית, בת בערי, עליה השלום, לכן יצא מכאן הלכה. מה ההלכה שיצא? מנהג בחנוכה, חוץ מהסופגניות והלביבות, שאתה אוכל לבד, ואתה לא אביא לרב, כן? צריך גם מאכלי חלב. למה? זכר מה שיהודית. השקטה אותו בחלב. עכשיו נראה את רבי לוי יצחק מברדיץ' מה הוא מוציא לנו מזה. מהמעשה. המעשה הזה קראתי אותו בספר של ילדים הקטנים, שזה תענוג לקרוא בספרים של ילדים הקטנים. רסי, מה שלומך צדיק? רק שמח. אנחנו בדיוק ברבי לוי יצחק מברדיץ' הוא שואל שאלה רב לוי. את המדרש לא שמעת, לא הפסעת, הכל מת השם. תשמע אותו בשידור חוזר. כל מוסרת היום. שואל רבי לוי יצחק מברדיץ'ב שאלה. יש פה גם הרבה אנשים שבאו עכשיו לא שמעו. אנחנו מברכים ברכה שנייה שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. נכון? אומר רבי לוי יצחק מברדיץ'ב, רק רגע. למה אתה לא מברך בפסח שעשה ניסים? שכנה סותר אותו מפסח. פסח! קריאת ים סוף. 10 מכות, דם, צפרדע, כינים. לא בסך. שעשה ניסים לאבותינו, באים בזמן הזה, ואיך על פסח. למה אתה מברך שעשה ניסים רק על חנוכה ופורים? ככה שואל רב לוי. אף אחד לא יענה, רק אסי. אם הוא יענה, יקבל סופגניה. עם טרופית. וואו, אז זה... טרופית וסופגניה ביחד, זה צרבת בלנקו כאילו, נכון? אלא אם כן זה ספינג' אמיתי שהאישה שיודעת להכין, כמו חמתי. שאין ספינג' כזה בעולם, היא עושה את זה עם ערק. מה, לא תם זה ספינג' כזה בחיים, אני אומר לך, בחיים שלך. אתה גומר את הכל בשניות. אמרתי לה שתכין עכשיו ספינג'. הבאתי אותה מהאוזניים, אתה צריך לנסוע לבאר שבע. אמרתי לה, תבואי, תכין לי ספינג'. זה עושה לי את החג. נו, מה תירוץ עשי? שעשה ניסים לאבותינו. בפסח מה? קריאת ימסו. בפסח דם, צפרדע, כינים, ניסים, לא מהעולם.
נכון, גם בחנוכה ניסים לא מהעולם. 17 לוחמים מנצחים אימפריה מיליון. זה ניסים לא מהעולם, צודק. גם בפורים ניסים לא מהעולם. בסדר, אין בעד, דברך גם בפסח. מה אתה? נשאיר אותו בהמתנה שהוא יעקל, כי עכשיו הוא הגיע והשאר קפצנו עליו. בלי סופגניה, בלי טרופית, זה לא פשוט. בוא נראה את רבי לוי אומר בהמשך, את התירוץ לא נתרץ. המעשה מיהודית בחנוכה, הכלל הוא, שהצדיקים כשרוצים מעלות ניצוצות צריכים לפעמים לעבור על דת. אמרנו. כי למה היא גם עברה על דת היא? שבא עם המלך, דיברה איתו עניינים, הייתה איתו בייחוד, כמה ימים עד שהוא רידה לו את הראש, יהודית. שקטה אותו חלה, אביין בסוף, בלילה שהוא בנה את הבניינים שלו, ונרדם, היא הורידה לו את הראש, אבל לפני כן מה היה? הנחה, עשתה, דיברה גם השונה, כביכול, על עם ישראל, עשתה מהלכים שנראים אסורים. אומר רב לוי, שהצדיקים הגדולים כשרוצים לעשות נס, כן? אז יש מצב שלפני שהם עושים את הנס הגדול, בכלל עם ישראל גם עוברים על דת. כמו שמצינו בגדעון, שגם גדעון באותו לילה עבר על איזה שבע איסורים לגבי המסבח, התיר זה, התיר, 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 בסוף בום קבע שאתה אוהב, הוא גם עשה אותו מהלך. וכמו שראינו בגדעון, כמו שאמרנו, וכמו שראינו פה ביהודית, שגם היא עברה על איסור ייחוד וכל מיני איסורים, אסתר המלכה גם עברה על איסורים קשים ביותר. מה אתה רוצה? הכל בסדר. הכל בסדר, יהיה ישועה וברכה והצלחה לאור בת ויויאן, תלד לידה קלה ובריאה. אמן. בא לי מהצד, אמרתי, יודו, גאה לפירונוס כאן מתחילת המתים. אני יודע, אנטיוכוס. אין, עכשיו כולם נופלים, כל הקליפות נופלים. חנוכה זה זמן שכל הקליפות נופלים, אפשר להשיג ישועות של החיים, תדעו. כי חנוכה לכם מלקים את הנר בחוץ. מתחת 10 טפחים. למה? מקום החיצונים והקליפות. כי האור הוא כזה עצום שהוא מחלה את החיצונים. לכן אדם שיש לו ויכוח עם אנשים, אדם שיש לו מחלוקת, שלום, גויים, דברים, כל מיני מרים בישים שעומדים וצרים על התורה בפרט או אפרופו הישיבה, זה הזמן שכולם נופלים. צריך לפעול בחנוכה. זה הזמן. חנוכה זה זמן חזק. אז אומר הרב, הטעם לפי שבאותו זמן היו עם ישראל עובדים עבודה זרה. אז כשבא הצדיק עכשיו לעשות נס בשביל עם ישראל ובמציאות של עבודה זרה, נקלעו עכשיו למצב של גזרה, כן? הצדיק עכשיו כשהם כבר רואים את הגזרה ואחר מונח להם על הצבא, הם כבר אולי לא עובדים עבודה זרה. הם רוצים את הישועה. עכשיו הצדיק, בשביל לעשות להם את הישועה בזמן שבמצב נמוך מאוד, הוא לא יכול לעשות את זה, אומר רבי לוי, בלי שהוא עצמו לעבור עבירה. למה? איזה יופי. כי הוא צריך לחדור לקליפה כדי לגמור עליה. אז הוא עושה דבר שנראה כמותם, הוא יורד לאותו מקום, ואז הוא משבר. זה מה שעשה יהודית. לבשה הכי יפה בעולם, הוא בא, נתנה לו לנות מהיופי שלה בראייה, בדיבור, בהכל. בסוף הורידה אותו. גם אסתר. אסתר לפי פשט גמרה. גמרה במגילה, אסתר, בת אביחי, זכותת הגן בעדן. הייתה נשואה למרדכי היהודי. וכשהיא התחתנה עם אחשוורוש, אחשוורוש היה בועל אותה. נולד מן הילד, מאחשוורוש. דריווש. איך, יש דבר כזה. תוספות מקשה בכתובות. שלושה עבירות יעק ובעל יעבור. אחד מהם מה? גילוי עריות. אין לך גילוי עריות יותר גדול מזה. שהגוי השרוח הזה יבוא על אסתר. והיא נשואה למי למרדכי. הגמרא מתרצת, אסתר קרקע העולם הייתה. מה זה קרקע העולם? כמו קרקע. אם אדם יבעל קרקע, הקרקע מרגיש משהו? לא. אותו דבר הייתה אסתר. ליבה מסור לשמיים. היא עשתה למען עם ישראל. גם פה, אבל איך שאתה לא מסתכל, היא ירדה להם מקום נמוך מאוד. אלוקים העידה עליה שהיא קדושה, נכון. אבל תראה לאן ירדה. למה? אומר רבי לוי, זה הבחינה. עם ישראל במצב על הפנים בזמן מרדכי ואסתר. עזבו את הדרך, עזבו את התורה, עזבו את הכל. בשביל להרים, להוציא אותם, להביא את הישועה, אי אפשר. צריך לרדת למטה, לשורש של הקליפה, לנתק את השורש מלמטה. מי ירד? אף אחד פה לא יכול לרדת. היא אסתר הצדיקה, ירדה בשבילנו, גם עם יעל. שלמה, כן, זה דיבורים של רבי שלמה. כן? כן, זה לא, זה כתוב פה, אבל זה סגנון של רבי שלמה שאתה אומר. מדברים מזה הרבה. יעל, אשת חבר הקיני, המעשה עם סיסרא. סיסרא היה לוחם ענק, הגמרא אומרת, היה ענק. סיסרא היה בן אדם, תחשבו, בן אדם 30 מטר גובה, רוחב 5-6 מטר בן אדם. סיסרא.
משרה, משהו מפחיד. אולי 30 מטר גובה, אולי הקטנתי, אולי יותר, אולי 100 מטר, אני לא יודע, אבל אני אומר 30 מטר במינימום. הוא אומר שהיה לוחם מפחיד. הוא היה מגיע, הוא היה נלחם, והיו באים איתו הקבוצה שלו, אנשים שלו, למלחמה, הוא היה מגיע, גמר אומרת, פעם הגיע למקום שהיה חומה. גמר אומרת, היה חומה, חומה. אז הם ניסו לטפס, היא הייתה גבוהה, אמר להם סיסרא זוזו. הכניס כולם לצדדים, עמד מול החמה, לקח אוויר, נתן שאגה, בום, הפיל את החומה. אמרה מפורשת. זה משהו מפחיד. אמרה מסבד על דברים מפחידים, הוא היה מנטר, ניטורים, מרחק. הוא היה נכנס למחנה ישראל, עם אח שמו בשם זכרו, עם שתי חרבות, קוצר, קוצר את כל המחנה. עכשיו הפיל אותנו פעם אחת, פעם שנייה, כבר היה מסתכל בדברים מה לעשות איתו, יצאו מדעתם, אתה מבין? והיה עולה על ירושלים, עולה כל מיני מקומות, כובש, עושה מה רוצה. היה כבר צער לעם ישראל, שצער עם ישראל מסכים, הלכו, הקריבו קורבנות, עשו תשובה של החיים בגלל הקליפה הזה. ברחו, ברחו, ברחו לשם הרבה, הרבה, הרבה. ואז הם צרו עליו באיזה מקום, עשו לו אמבוש כזה. הוא ראה שקלטה עליו הרע ובאו עליו ים לוחמים, והם גם התפללו. השם נתן להם את הכוח, אז הם באו עליו. המחנה שלו התפזר לצדדים, הוא נשאר פתאום לבד. עם סוס. הם רדפו אותו מכל הכיוונים, הוא קלט את המציאות. יצא הסוס להמשיך לבד, קפץ מהסוס. הוא גם בריצה אף אחד לא יכול להשיג אותו. הוא היה משהו מפחיד, הגמרא אומרת עליו. הגמרא אומרת שהיה לו זקן, כך כתוב בגמרא, זקן פראי כמו חוטי נחושת. כך הגמרא אומרת. וכשהיה רעב, אני נכנס לים הגדול, ולוקד את הדגים בזקנו. כך כתוב עליו. משהו, חיה טרף הוא היה. זה החיה הזאת, איך הוא מת בסוף? הוא התחיל לעוץ בתוך מחנה ישראל, כבר באו להם מכל הכיוונים, אבל לא היה אפשר לעצור אותו. יצא פתאום בחורה יפה יפייה, בתוך מחנה ישראל. ועצרה אותו. אמרה לו, בוא, בוא. בוא, אני אחביא אותך. הכניסה אותו לאוהל שלה, אחביאה אותו בפנים. יעל, אשת חבר הקניה הייתה. הייתה צדקת, יעל. הביאה אותו לתוך האוהל, ראתה שבתוך האוהל, זה היה אדם ענק. הביאה לו יין, נתנה לו יין, והיא כתוב, היא פיתתה אותו. באסתר, הגמרא אומרת, הייתה נאנסת. הגמרא אומרת. פה, ביעל, זה יותר קשה. היא באה אליו. והגמרא אומרת שהיא הייתה איתו, והגמרא מונעת מספר הפעמים שהיה, הייתה, אתה רוצה לשמוע. 100 ומשהו פעם. להטיש אותו. עד שהיא טישה אותו לגמרי, כשהוא היה מוטש, והוא נפל, כתוב, קרה השכב תחת רגליה. של יעל. הפילה אותו, היה ענק. אז היא הלכה, הביאה את היתד, היא עקרה את היתד של האוהל, יתד ענק. התפלה לקדוש ברוך הוא, כיוונה לו לרקה, איזה ראש גם היה לו, ונתנה לו אותו בבום. הכניסה לו את היתד מהצד הזה לצד השני, הרגה אותו, אחרי שהרגה אותו, הורידה לו את הראש. יעל. מה את אומר על יעל? הגמרא אומרת, אי רצון שיתהפך. אמן. מה הגמרא אומרת? הגמרא אומרת, אחרי שהיא תקעה לו את הזה בראש, והביאה את הראש שלו למחנה ישראל, אתה יודע מה זה של עם ישראל זה היה? זה היה ניצחון לא מעל מעדין, זה היה שמחה מפחידה לעם ישראל. אחרי שהיא גמרה את זה, אומר התוספות שם במקום, יעל יותר קשה מאסתר. אסתר הייתה נאנסת עם אחשוורוש. יעל, היא הלכה מעצמה. והרי למדנו 3 שבועות יעל ובל יעבור, אז איך זה נעשה? מה מתרץ התוספות? אומר יעל, השם מעיד בה. השם יתברך אומר, מנשים באוהל תבורך יעל. דהיינו, מי אלו היו באוהל? שרה, רבקה, רחל ולאה, אמהות הקדושות. אומר האלוקים, מתוך האוהל, האישה הכי מובחרת, מנשים באוהל, תבורך מי? יעל. איך יכולה? אשת חבר הקיני. מפחיד. למה? אומר התוספות דבר מפחיד, עצום. הרי בידוע הגמרא אומרת שאם האישה, חס ושלום, נשואה. בא איזה בן אדם, לא יודע מה, איזה גוי, לא יודע מה. ואנס אותה, היא מותרת לבעלה. למה? כי אנס אותה. אז היא מותרת לבעלה. לא, כהן לאסור. כי כהן זה כהן. קדושת הכהן, לא בגלל משהו. קדושת הכהן. אז רק רגע, רק רגע. היא... אז רק רגע. מה היה פה?
הגמרא אומרת שמהאישה הזאת, אם ננסה אישה, מותרת לבעלה. מותרת או אסורה? מותרת לבעלה. אבל הגמרא אומרת שאם אישה ננסה, ובזמן שהיא ננסה, מצאו אותה בשדה, ראו אדם אונס אותה, בתוך מעשה. קפצו עליו אנשים להרים את אותו בן אדם ממנה. אמרה להם, הניחו שאם לא שכרתי הוא בכסף. אומרת אותה אישה, תשמע, תניח אותו לגמור את המעשה. כי אם לא, אני שוכר אותו בכסף. למה? תחילתה היה באונס, אבל הסופה היה ברצון. זאת אומרת, הגמרא מביאה לך את העומק של הדברים, שאין מציאות שאישה לא נהנית מהחטא. אין מצב בעולם. אז גם אם אישה נאנסה עכשיו, ובהתחלה זה היה באונס, היא הלכה איתו מכות, היא פיצצה אותה מכות. אבל אחרי זה, בזמן האניסה, מה היא אומרת? אל תשחררו אותו מני. שאם לא, אני שוכר אותו בכסף. הניחו אותה איתו. נגמר המעשה. עכשיו היא חזרה הביתה, התחילה לבכות. מה קרה? נאנסתי. באים שני העדים, מה העדים? אנחנו באנו, באמצע, היא באמת נאנסה, אמת, בהתחלה. באנו לעצור את זה, לא הסכימה. מותרת לבעלה או אסורה? מותרת. איזה גמרות, איזה שאלות, אה? אסורה, עכשיו אמרה, מותרת. איך מותרת? אמרה, היא אומרת, אני אבוא אותו. אסורה. תחילתה באונס. סופה ברצון. אתה הולך לפי התחילה. מה פתאום, מה? בואו להקים אותו מהזור הזה, תקימו אותו. אסורה, מה פתאום, מה כפה עולה? מה אתה אומר? אסורה. ערב, כבר מותרת, מה דבר הזה? כן? אתמול, למה אתמול האדמור דיבר? אתמול האדמור דיבר? אתמול האדמור דיבר? מה פתאום? הרב, הוא אמר ש... חבר'ה, אתמול האדמור עשה שיעור? כן, אני ראה אישה שדוחה. אה? יום רביעי היה. גם אתמול היה. אתמול לא נראה לי. כן? ראיתי. אתמול האדמור אמר שכאילו יכול להיות בור שעשה מוקד הבכורות. כאילו יכול להגיד את זה, מה אמר? זה אמר כאילו כמו עבירה. בעבר, בעבר. בעבר. לא, זה ביום רביעי השיעור. הוא אומר, כמו שאמרת, מה שצדיק אופן עושה עבירה, אבל אני אשם שמיים, כביכול, לא נגיד לי עבירה, כולי אשם שמיים, בלבום עשו לו שמיים. חזק, חזק, חזק. זוכים כוון דעת האדמו"ר, זכותו תגן מעדנו, השם מרפא אותו, זכות נרותך הנהוגה, יוציא אותו מכל החולאים. וגם אתה סבתא הצדיקה בבית מדלן, מזל טוב. ועד שמחה, השם ייתן לה רפואה וחיים. עוברת הגמרא, תחילתה באונס, סופה ברצון, מותרת לבעלה. למה? שים לב, כי האלוקים העד שהיא לא יכולה לעמוד בזה. אומר בעולם ככה בראתי אותה, זה אישה. היא לא יכולה לעמוד בזה, מה אתה רוצה ממנה? ברגע שקרה לה המצב, ההתחלה היה אונס, אונס, זה הכל אונס אומר בעולם, אבל בסוף בעיה ברצון, אומר בעולם תייחס, זה אונס. זה לא היא. עוברת הגמרא, למה אומר רשי? הבועל, הבועל זה שבא עליה, הבועל מלביש אותה יצר. הבועל, מלביש את היצרה, אז היא לא חסת כלום. אז רק עכשיו נעצור. אומרת הגמרא, אז מה היה עם יעל? שואל בא מעצמה בכלל. והתורה הקדושה מעידה בגמרא בכתובות וקידושין, שאישה בדרך חטא נהנית מהדבר. כן? אז יעל הייתה איתו. ודאי נהנתה מהדבר, אז ודאי אסורה לבעלה. איך בא הקדוש ברוך הוא ואומר, מנשים באוהל תבואך יעל? אומר האלוקים. אומר המדרש, אומר הקדוש ברוך הוא על יעל, אני מעיד בה, שכל זמן שהוא היה איתה, אף על פי שבראתי את האישה במציאות, שהיא נהנית, היא מסרה את ליבה לשמיים, לא נהנתה מכלום. אז מנשים באוהל, תבורך יעל, שירדה למקום הכי מטונף בעולם, ורק אני יודע תעלומות, שיודע טענה של הבן אדם, ותעלומות לב, אני מעיד עליה, שלא זייפה, בלב, אפילו באחוז אחד קטן. אביחיים הייתה נשואה? כן, אשת חבר הקיני. גל לך סוד על יעל, שהרי הקדוש לא שומר. סוד מפחיד. יעל, חנה, תתפלל חנה מה תאמר, היא גלגול יעל. יש פה כמה ביאורים, כמה נשים מסוימות בגלגולים, דברים מפחידים שהרי הקדוש מביא. למה זאת עברה כך, זאת עברה כך. זאת פתאום נהיה לילדים, הכל זה גלגולים ותיקולים שהיה להם, נשים מפחידות צדיקות. אז יש מציאות, אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, שהצדיק רוצה לעשות נס גדול, מה הוא צריך לעשות? לרדת למקום החטא. כמו שעכשיו למדנו ביחד ביעל, באסתר, ביהודית, וכן בכל המקומות, שהצדיק, כשהוא רואה שעם ישראל עובדים עבודה זרה,
הוא אומר, איך אני אשבור את הקליפה? אני לא יכול לשבור את הקליפה, אני חייב לעבור על משהו, כאילו, ואז משם אני משבר את הכוח של הסית רעך, ואני מביא נס לעם ישראל. אבל זה אתם לא יכולים לשפוט ולדון. רק הוא. כשזה צדיק גדול, יודע מה הוא עושה. אומר הרב, הטעם, לפי שבאותו זמן היו עם ישראל עובדים עבודה זרה. לקחת צדיקים שרוצים לעלות לשם את הניצוצות, צריך לעשות איזה מעשה כמו המעשה שלהם, כדי שעל ידי זה יוכל לשבור את הקליפה. וכן בנס של דבורה, שהיה שם יעל, יש את חבר הקיני עם סיסרה, ששם כתוב, קרע נפל שדוד בין רגליה. זה סיסרה עם אח שמו וזכרו. אבל לפני כן הייתה צריכה לעשות אותו עבודה מפחידה, מי יכול לעשות עבודה כזאת? ובאמת באותו זמן, אמנם לא היו עובדים עבודה זרה, לכך לא היה שום דבר נגד התורה, כמו גבי אליהו למשל וגדעון, אליהו, שם עבדו עבודה זרה. רק לגאולה היו צריכים את זה, ולכך היה שם מה שאמר, קרע, נפל, שדוד, ולא היה חס ושלום באותו הדור אבון, עבודה זרה, כדי אמרינה בגמרא, על דבורה, והיא יושבת תחת תומר דבורה, מה, תומר כך, אף דבורה כך, כך ישראל שבאותו הדור, וכולי, כן לגבי חנוכה, גם כן שהיה גאולה, לכך צריך יהודית ליתן לו גבינה, והכוונה של אותו רשע היה על ביה פסולה, כי באותו זמן היו צריכים לגאולה. זאת אומרת, זה תלו לפי המדרגות. אם עם ישראל עשו עבודה זרה, שזה ממש למטה, הצדיק צריך לרדת מסכן הרבה למטה, עשתה עבירה כמו גדולה, שנמשוך. אם עשו עבירה באמצע, אז הצדיק עושה איזה איסור דרבנן. בשביל למשוך. אם זה רק במחשבות, אז הצדיק עושה איסור שהוא במחשבה. כגון יהודית, בחנוכה היא עשתה איסור במחשבה. איך היא נתנה לו הרגשה שהוא הולך להיות איתה. נתנה לו שבוע לחשוב עליה. נשמרת מכל דבר רע, זה איסורים דאורייתא בטח. אדם שמערר באישה גם בלי לראות אישה, הוא עובר כל רגע איסורי דאורייתא. היא נתנה לו לגוע הזה כל הזמן לחשוב עליה. שכן הוא יהיה איתה וכו', דמיינה אותו דמיונות של החיים שלו, פשוט נתן לו חלב יין, חלב יין, נרדם, הוציא את הנדן, הוציא את החרם מהנדן, השם חזקה נינה, הוריד עלו את הראש. אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'ה, והכל תלוי בעוון הדור. לפי עוון הדור הצדיק צריך לרדת. אם הדור נראה כמו שנראה, אז צריך לקבל 40 ניתוחים בגוף. למה? כי תראה את הדור. ככה זה הולך. למה הנס של חנוכה היה על ידי חשמונאי, שהוא משבט לוי. וכן משה היה משבט לוי. שאר ניסים היו על ידי זרע יהודה. כי הכלל יש מים אש רוח ועפר. טוב, זה עוד מהלך, אני עוצר. אני חוזר חזרה להתחלה. יש פה עוד רבי לוי יצחק מברדיצ'ה, זה עולם. שאלנו שאלה בהתחלה, למה? מברכים שעשה ניסים. להראותנו בהם מהם בזמן הזה בנר חנוכה ובפורים, בקריאת המגילה. ובפסח, שזה ניסים, חבל לך על הזמן, לא מברכים. מה אתה עונה? רק אתה צריך לענות על זה, אחי. קשור למה שעכשיו אמרנו, לירידה שלה. כן, יש בזה גם, זה הסוף של התירוץ שלו. אתה באת בסוף, זה הסוף. בהתחלה הוא מביא את זה, חותך ומתחיל לפרוק. לא, זה לעניין שאותו צדיק צריך לרדת, זה צדיק של הדור, צריך לרדת לתוך קליפה, וזה קשור לעניין הזה. תן רמז, משהו. אולי זה רואה את זה חם כזה, חם, חם, קם, מתקרר. שמע, זה חם, אבל זה רחוק מאוד רותח. מה אתם אומרים? הרב, אולי אפשר להגיד כזה... זה הכנה של פסח. מה? אבל זה אחרי פסח, יפה. פסח היה לפני 3,300 לערך. זה היה לפני 2,300 ומשהו. 2,400. לא, לא הבנתי עוד הפעם. אפשר להגיד שחנוכה זה נגד הנפש האלוקית של מלך. זאת אומרת, מה אתה מוצא? שמי את הרוחנות של בן אדם. ופורים עושה את הגוף, תגש בזה. אבל בגלל זה, זה סיגר מרגע, שמי את שתי חלקים מים ביתן. שמי את זה, הכל הולך לבן אדם. זה אדרבה, אז בערך בפסח, מה? אני צריך את הכל מכה. פסח מצריך את הברכה ממש.
אתה יודע מה זה פסח, אתה יודע מה זה דם ספרדי הכלים, וזה זה נפלאות הבורא זה. אין דברים כאלו בקריאת ים סוף. מה זה, תראה זוהר, מה הוא אומר, קריאת ים סוף אתה נופל. אנשים חושבים קריאת ים סוף, נפתח, זה עברו. אז זוהר מפחיד קריאת ים סוף. מדרשי חזן ניפול לסוף העולם, בקריאת ים סוף מה היה בפנים, בתוך הזה, נשים עוברות, זאת אומרת, לגמרי היו עוברות. בתוך הים, הקדוש ברוך הוא עשה לתינוקות בתוך הים, פתח להם את הבטן, פתיחת עיניים שהם ראו דרך הבטן, קריאת ים סוף, וראו את הקדוש ברוך הוא עומד בתוך הים. והיה דומה להם כזקן, והיו הילדים הקטנים בתינוקים מצביעים ואומרים, זה אלי וענווהו, אלוהי אבי וארום ממנו. וכשפתחו אז השיר משה את השירה, התינוקות היו משמיעים את השיר מתוך הבטן. ולא היה איזה מלחין שעומד על אז השיר, פה רוצים לעשות אז השיר, 40-50 חבר'ה, זה עולה, זה יורד. שם 600 אלף רק גברים, חוץ מכל המיליונים שנכנסו, נשים, טו, זקנים, כולם אז ישיר, באותו ניגון, באותו לחן הופססו מילה, ירדה שכינה על הים. ומה זה קריאת ים סוף? כל הדרך שהם היו הולכים בתוך הקריאה, הים היה מושך להם יעלומים ומטילי זהב ככה. והיו היהודים עוברים עם סכים פתוחים, שלק, שלק, שחררים. ביזת הים הייתה פי חמש יותר מביזת מצרים. הילדים הקטנים למטה, במקומות הנמוכים, היו מושכים מלמטה, קינדלח, מוצצים, משחקים, כך כתוב בזוהר. היה מושך להם שוקולד עם דבר שהיו לוקחים מלמטה. משהו הזוי זה היה. קריאת ים סוף. יש, במשיח. במשיח כתוב שיהיה ניסים, הראינו. ניסים יותר מיציאת מצרים. כך כתוב. שכשיגיע המשיח, הניסים שיהיו, הרמה של הניסים יהיו, שכתוב שניסי מצרים לא יזכרו אותו, אף אחד לא ידבר על זה, מישהו ידבר על ניסי מצרים, אז זהו, תשמע איזה ניסה לי פה עכשיו למטה עם המשיח, ירד לי פה למטה, בדיוק, הוא קיפל את השמש, הוא הוריד אותה, ואז קיבל אותו על איזה בנאדם, בנאדם נשרף, ואז אני... ניסים מבחינים יהיה. זה כתוב, בנביא כתוב את זה. כי אנחנו לנו מספיק אמונה במלך המשיח, שאם האמונה היה בא, כתוב אחד בספרים, הבת עין כותב, שאם אנשים היו קצת מתוארים להבין מה העוצמה של חנוכה, לא היה יהודי שהיה מתפעל, אחד, על בניין בית המקדש, ועל משיח, ואיזה היו מביאים אותו. כי חנוכה, זה 13 מידות רחמים, זה עולם הבינה, אחי. כל מה שנעשה בטבע זה 6 יום. כל מה שנעשה בניסים, שדיברנו עכשיו מעל הטבע, זה 7. כמו שבת, שביעי, שביעי, שביעי. חנוכה זה 8. 8 זה נקרא אלמא דאתי. אתה יודע מה זה אלמא דאתי? זה עולם הבא, לא עולם הבא או למעלה. 8 זה ספירה, שמראה על אחרי הגן עדן, יש אחרי הגן עדן ואחרי הכל, יש הזמן של ה-10,000. שהקדוש ברוך הוא יורד פה למטה, ונותן לכולם כנפיים, וכולם עולים עם כנפיים איתו, ושתים בכל העולמות. זה נקרא חיי העולם הבא. זה הכי גבוה. יותר גבוה מגן עדן. זה השנה האלף השביעית. יש 5 עולמות. זה העולם הכי גבוה שיש. חנוכה זה 8, זה כנגד העולם הזה. בעולם הבינה, אתה מעורר רחמים ומוריד ניסים והשפעות שבן אדם בשכל לא יכול להבין בכלל מה אפשר להוריד בחנוכה. דברים מפחידים זה נר חנוכה. הקדם לא יודע, אדם עושה, אתה יודע, כזה, הוא מדליק, הוא אוכל איזה סופגניה, שומע איזה מדרש, עושה בסביבו מקסימום והולך. הוא לא מבין את המשקל של הימים. אתה יודע מה זה המשקל של הימים האלה? למה פה עכשיו נמשך אור, בוא תבין, עכשיו נמשך עלינו אור לא של החגים, לא של יום האוהדים, לא של הזמנים. נמשך אור, תשמע טוב, אור שהיה קודם הבריאה. אתה יודע מה זה קודם הבריאה? זה העתיקה. למה קודם הבריאה? כי לפני שהשם ברא את העולם, הקדוש ברוך הוא היה כל כולו, השם ברוך היה שט בעולמות, לא היה כאילו עולמות, ומה שהיה היה שט. שט עם התורה משתעשע הבא, וכל העולם, החלל, הכל לא היה עולם, אז כל החלל, הכל, היה מלא רק בדבר אחד שנקרא אור הגנוז. והשם היה שט בו, באור הגנוז. כשהשם ברא את העולם, הוא לקח מהאור שקודם הבריאה, זה אור הגנוז, הכניס אותו לתוך הבריאה, ל-36 שעות. אחרי 36 שעות הוא גנז אותו עוד הפעם חזרה אחורה. למה? אמר, אני רואה שיש פה רשעים, הם יענו מהאור הגנוז, אף אחד לא ראו לאור הזה. אני אשמור את האור הזה, שימיינו מאור אחר, אור פה, אור של תורה, אור של מצוות, לא יודע, כל האורות, השפעות, כסף, ממון, לא יודע מה. מה עם האור הגנוז? גנז אותו. זה האור שהיה קודם הבריאה. איפה גנז אותו? בנרות חנוכה.
למה? כי האור הגנוז, מי שהשם ברא את האדם הראשון, ברא את העולם, האור הגנוז זה היה השעה הראשונה, השנייה, השלישית, 10, 20, 36 שעות היה. יומיים בערך. פחות מיומיים. יום וחצי, אחרי יום וחצי, השם ילך לקח אותו. אמר אף אחד לא ראוי לזה. שם אותו אצלו עוד הפעם. אבל הוא אומר, הורדתי אותו, זרעתי אותו, זרעתי אותו בנורות חנוכה. לכן תראה נורות חנוכה, כמה אתה מדליק? בלי השמש. כל השבוע, 36 נרות. כנגד 36 שעות, שהיה משמש אור הגנוז בבריאה. אז עכשיו יש את האור הגנוז. עכשיו, האור הזה, זה אור בלי מגבלות, כי זה היה קודם הבריאה. כל דבר שיורד לעולם, הוא בא במגבלה. כמו שעכשיו פה העולם, יש לו מגבלה, תביא לי שטח, יש שטח, דונם, 2, 10, 10, יש מגבלה. ים, נכון זה ענק הים, אבל גם לא יש מגבלה. הכל מוגבל, נכון? האור הגנוז, אין הגבלות. כי זה, האור הגנוז זה הוא, הוא בעצמו, הוא, זה משהו שיש לדבר על זה, זה גבוה מדי. עכשיו השם אומר לך, תשמע, אני עשית לך חסד, זרעתי לך את האור הזה, איפה? בשמונה ימים של חנוכה. אם אתה חכם ולא טיפש, בחנוכה, אתה מרבית שמונה ימים נץ, לומד תורה שבעל פה, כי כל האור של חנוכה נמצא רק בתורה שבעל פה, בגמרות. כי כל העניין של יוון, הקליפה של יוון, זה היה לבטל את התורה שבעל פה. הבנת איך זה מתקשר? אז השם גנז את זה באור, האור הזה גנוז, איפה? בתורה שבעל פה זה בגמרות. אז אם אדם יבין בכלל מה מדברים איתו, הוא יקום כל בוקר בנץ, או באמצע הלילה, יקום בארבע אפילו, יבוא לבית מדרש, יתחיל ללמוד איזה שעתיים לפני, ואחרי זה יתפלל נץ, והוא ימתין לשעה 4:55, זמן הדלקה, בכיסופים של לא יודע של מה, בכיסופים של שמואל הנביא הוא ימתין. כי הוא יודע ברגע שהוא מדליק, והוא למד היום גמרא, והוא מדליק, זה מתפרץ עליו האור לפנים. ואז כל מה שהוא מבקש, דובר, בום בום, אומר, הוא משיג הכל. הכל, הכל. זה לא קשור, אתה רשת, זה לא קשור לכלום. אתה משיג הכל, הכל. הכל, הכל. הכל, מה, לא תשחיל בלוטו? יהיה לך דמיוני, נכון? תעבוד על זה כך. מה שאתה רוצה יש. הכל, הכל. כי זה אור בלי הגבלה. זה שמונה ימים כולה. אבל יצא מרמה את הבן אדם. תשמע, הולכים, חוזרים, בואו מסיבה, עושים זה, סביבון, עולים, יורדים, אוכלים הרבה סופגניות, שכיבות צמיחה, יוצאים. בוא נע, אתה יודע מה זה ימים האלה? זה ימים מפחידים בניסים. באור. באור. אז צריך לבוא מכוח תורה. ללמוד, ואז לבוא לנר. ואז הבן אדם, שעת אחי, יכול לעשות דברים שאין להם התחלה ואין להם סוף. גם יוסף הצדיק ידע את זה, אתה יודע? תגיד, יוסף הצדיק, מה קשור? הוא היה לפני חנוכה. יוסף לפני כמה זמן היה בבריאה? כמה זמן? 4,000, 5,000, 5,200, 5,200. יוסף הצדיק היה לפני 5,200 שנה חי. נס חנוכה, 2,400 לערך. נכון? יוסף הצדיק 3,000 לפני נס חנוכה, נכון? אבל נס חנוכה. הוא היה מתנוצץ בעולמות. הוא לא היה פה. עוד לא היה בכלל את המעלה. הוא היה מתנוצץ בעולמות. יוסף, הצדיק, הוא ידע שיש דבר שנקרא נס חנוכה. כי זה התנוצץ לו בעולמות. אז זה עוד לא ירד לעולם. כי עוד לא היה את הנס, עוד לא היה את החשמולאים, עוד לא היה אנטיוכי, עוד לא היה כלום. זה רק למעלה. בבריאה, זה דברים, מה שאני מדבר עכשיו זה קבלה. יוסף, במהלכים שהוא עבר, דברים הקשים שהוא עבר, איך הוא משך כוחות? הוא עמד ניסיונות מפחידים, יוסף. הוא משך, אומר הבת עין, עליו השלום, הוא משך מהתנוצצות של אור חנוכה. כוחות. יוסף משך. אור זרוע לצדיק זה יוסף. אור זה חנוכה, זרוע, השם זרע את האור בנרות. אור זרוע לצדיק. מי זה הצדיק? מי נקרא הצדיק בתורה? יוסף הצדיק. אור, האור הקדמון הזה, זרוע, לצדיק כבר, ליוסף, ממתין לו, הוא נשרה לב שמחה לכל אחד מאיתנו שמיישר את ליבו בחנוכה. זה זמן תשובה, זוכה גם אנחנו לשמחה, וגם אנחנו זוכים למשוך. מפה ומיוסף הצדיק. לכן כתוב במדרש, מה שרבי יהושע פינטו הצדיק אמר שבוע שעבר, של יוסף הצדיק, שיוסף הצדיק בא לחטוא איתה, נכון? ואז כשהוא נכנס, והיה לו את הניסיון איתה, ואז כתוב שהוא ראה את יעקב אבינו. נכון? דיוקן יעקב, והמדרש בדיוק אומר שהוא ראה את דיוקן יעקב בחלון. חלון זה חלון של הנבואה. הוא ראה אותו בחלון, כאילו יעקב הסתכל עליו, אמר לו, בני, אם אתה נופל איתה, אתה עתיד להיכתב על אבני החושן.
ואם אתה תיפול, אתה לא תהיה כתוב. אתה תמרק מהאבנים של החושן. אתה חייב לעמוד בזה. ואז הוא התעורר, נכון? והוא עמד בזה, הוא שב, כמו שאמר מורנו הרב ביום רביעי, שיוסף שב את הכוחות מיעקב ועמד בניסה. הוא אומר, כן. הוא אומר, אבל יש פה רמז גדול. יוסף הצדיק, איך שאב את זה את הכוחות האלו? ההתנוזזות הזאת, מאיפה בא לו? כשהוא ראה את יעקב אבינו בחלון. כל זה בא מחנוכה. למה? כי חלון, בלי וו, ח' למד נון, זה אותיות, להדליק נר חנוכה. חלון. חלון, תהפוך את האותיות, זה נחל. נכון? חלון. ח' למד נון, להדליק נר חנוכה. יוסף משך את האור של חנוכה אליו, בזה שהוא ראה את יעקב אבינו בחלון כתוב. כך כותב המדרש, שהוא ראה אותו בחלון. ואז מהכוח והאור של חנוכה, הוא הפיל את הקליפה. זה מהלכים שאני צריך להעביר אותם לרב, חידושים שאני אמור לכתוב לו, אני אמור לכם אותם לפני. כאילו חידושים שקראתי, לא שלי, של הבת עין, אחד מהקדושים שקברו בצפת. כל אלה שכל אנשים, ארי הצדיק, זה כיף לזכותו, לאשתו עכשיו צריכה לידה, שם ייתן לה לידה קלה. הוא קדם לי את הספר הזה, בת עין. הוא ואביו גם אביו יראה ישועות בעזר השם. שמע, פתחתי אותו ביום שישי בשתיים בלילה, נפל עליי אור, התחלתי לרקוד צ'רקסיה הכפולה, ואז נזכרתי ששבת, אי אפשר לרקוד צ'רקסיה. אמרתי, מה אני אעשה? ידעתי מה לעשות. אתה יודע איזה חידושים? וואי, וואי, איזה מהלך. למה יוסף נכנס לאותו אישה? כמו שואל שאלה, רב ושמואל הרי חולקים, במעשה של יוסף. אחד אומר, יוסף בא לעשות מלאכתו בבית, לנקות את הבית. אחד אומר, בא לעשות מלאכתו, צרכיו ממש, להיות איתה. הוא שואל, לפי אמנדה אמר, שיוסף הצדיק בא לתוך הבית לעשות צרכיו ממש, להיות איתה. הוא אומר, למה אותו רב בגמרא, זה רב, רב שמואל, למה רב דן את יוסף לקף חובה? איך אתה יכול להגיד ליוסף הצדיק שהוא בא לעשות מלאכתו בבית? איך פה קדוש יגיד דבר כזה לאדם קדוש כמו יוסף, שהתורה מעידה עליו הכל זה על יוסף הצדיק עומד? יוסף היה שגור כמו 12 השבטים. איך אתה אומר דבר כזה? אתה אמור הקדוש. למה הוא תדון אותו כף זכות כמו שמואל? שמואל מה אמר מסכם? בא לעשות מלאכתו, לעבוד, והיא קפצה עליו וכו' וכו'. הוא אומר, למה? הוא אומר, קשה לי על זה מאוד. קשה לי טובה. הרבה. שאלה ראשונה נשים בצד. אומר, יש לי עוד שאלה לשאול. הוא אומר, רש"י כותב, שכשהוא התחיל לדבר איתה, בסוך הבית כבר, היא אמרה לו, שכבה עימי. רש"י מה אומר? אמר לו, בוא תשכב לידי. תשכב לידי, אפילו לא תחתה איתי. רק תשכב לידי, בסדר? כך היא אמרה לו. והוא אמר לה, אני חטאתי לאלוקים, חבל לך על הזמן, לא יהיה איתך וכולי. יוסף, יוסף. אבל שאלה, מה לא צריכתי איתי? רק תשכב לי במיטה פה, מיטה ענקית. של פרדייס, קינג קול, של פעם, של המצרים. איג'יפ, תוצרת איג'יפ. תשכב שם בצד. אז מה כתוב? כתוב שיוסף הצדיק, מה אמר לה? הוא אמר לה, לא, אני לא יכול להיות איתך, משהו כזה. אז רש"י אומר, שהוא אמר לה, לא יכול לשכב לידך, כי אם אני אשכב לידך, אני אהיה איתך לעולם הבא גם. אפילו אני לא אשכב איתך, תכלס, אני רק אשכב לידך, אני אהיה איתך גם בעולם הבא. כאילו בעולם הבא גם בגיהנום, את תהיי בגיהנום, אני גם איתך בגיהנום. הוא אומר, למה רש"י פירש ככה? למה רש"י הסביר את הנקודה הזאת, אשכב עימה, הפשט להיות איתה לעולם הבא? הוא אומר, זה דבר פשוט, שאם הוא יהיה במקום של החטא והאבון, פשוט שירד לגיהנום. רש"י מבאר תורה, מסביר דברים עמוקים בתורה. למה רש"י בא לבאר את הנקודה הזאת? מה העניין של לשכב לידה? מה העניין שאם היה שוכב לידה מגיע איתה לגיהנום? מה הנקודה הזאת? שואל הבת עין, שתי שאלות. מביא תירוץ, נשאיר אותו למחר. מה שעשי אומר? עשי, אסור לעצור בית. כולם יבואו מחר. אגיד לכם בקיצור שתי מילים, זה מטרץ, תירוץ, תאב באוויר. הוא אומר יוסף הצדיק, כל העניין שלו, כולנו יודעים למה נקרא צדיק, על איזה שמירה של מה? יסוד. ברית, יסוד. מי נקרא צדיק? מי שומר יסוד. יסוד זה אדם שומר את העיניים, את האוזניים, את הפה, את האף, וכמובן את הברית. הברית זה לא צריך לדבר, זה פשוט כולם יודעים. אבל יסוד זה לא רק יסוד, מה זה יסוד? יסוד זה כל השבע קנים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. גם אתה מדבר כל היום לשון הרע, ואתה לא פוגם למטה, אתה פוגם למעלה, זה כמו אתה פוגם למטה. כך כתוב בזוהר. אם אתה כל היום שקר, אז אתה גם שקר למטה. גם זה בדוק, כי אם אתה מדבר לשון הרע, אז אין מצב שאתה לא פוגע מלמטה. אין דבר כזה בעולם. כי זה שלמעלה, שנפגם פה, נפגם למטה. לכן זה נקרא,
אדם שעומד במילה שלו, אז האדם, בגמרא אומרת שזה אדם שהקדוש ברוך הוא, כל מה שהוא מבקש שם נותן לו קיצור שעניין. ולמה? כי מי שעומד במילה, סימן שגם הברית שלו שמורה. לכן קוראים לזה ברית מילה. ברית מילה. הברית תלויה במילה. אם אתה שומר את המילה, גם הברית שמורה. זה בדוק. עכשיו יוסף, נקרא יוסף הצדיק, מה אמרנו על היסוד? עיניים, אוזניים, פה, נכון? הכל. נקרא יוסף הצדיק. הוא היה לו בעיה ליוסף, תחילת הפרשה. מה הבעיה? כתוב בתורה, כתוב, בפסוקים. ויבא יוסף, דיבתם רעה אל אביהם. יוסף נפל בלשון הרע. תראה מה. מה זה לשון הרע? חפץ חיים מסביר. כמובן, מה זה לשון הרע? הוא דיבר לתועלת. אבל היה חסר לו, בפרטים של התועלת, יש 8 פרטים. היה חסר לו כמה דברים בפרטים של התועלת. הוא באמת כוון להציל את האחים. ראה אותם אוכלים איבר מן החי. לוקחים בהמה, חותכים לחתיכה מהרגל שהיא חיה, זורקים על האש. אמר בוא, הם אוכלים איבר מן החי. וידוע שבן נוח, הם עדיין לא קיבלו תורה, בן נוח שאוכל איבר מן החי, מה חייב? מיטה. אמר, איך אני אשתוק אחים שלי ככה? אם אני אבוא לדבר איתם, לא יקבלו ממני, אני קטן. לא מקבלים ממני. ואני מדבר למען התועלת. ואין לי בזה לא חנופה ולא גוזמה. כל הכללים של החפץ חיים, היה לו אותם. חוץ מכלל אחד. יש כלל אחד בחפץ חיים, שאם אתה רוצה להגיד לשון הרע לתועלת, אתה צריך לבדות את הדבר. למדנו את זה. חגורות אבות. אז בחגורות יש וו. וו זה וידוי. מה זה וידוי? שגם אם אתה רואה אותי, סתם דוגמה, לוקח בלילה את 100 שקל מהקופה, תוודא, אולי באמת שמתי 200 ולקחתי 100, כי היה חסר לי עוד, כמו שדיברנו פעם. אז יוסף היה לו את כל הכללים, 7 היה לו, אבל את הוודאי לא היה לו, למה? כי הוא לא בירר איתם, בוא נע, מה אתם עושים, מה אתם אוכלים? הוא פחד מהם, כמו נגדו. והוא ראה אותם שנופלים באיבה מלך, כאב לו. אז באמת, לא סינה או משהו, זה יוסף. בא לאבא שלו, אמר לו, אבא, הם אוכלים איבר מן החי. מה זה זה? אז אבא שלו יצא עליהם. אבל אחרי זה נתבהר שהוא טעה בזה. למה? כי מה שהם אכלו איבר מן החי, זה לא היה בהמות רגילות. זה בהמות שבהיו מייצרים אותם על ידי ספר יצירה. היה להם ספר של אברהם אבינו. שעל ידי שמות שהם אומרים, הם מוציאים עגלים. הוא אומר, שם מוציא עגל. ואלו שבאים על ידי נס, לא צריך לשחוט אותם. אפשר לעשות מה שאתה רוצה איתם. את זה הוא לא ידע. אז אם הוא היה מוודא, ודאי, הוא לא היה נופל בדיבור. הוא לא וידע, הוא דיבר. מה הוא דיבר? מה הוא אמר? אבא, הם אוכלים איבר מן החי. אחרי זה מה אמר לו? הוא אמר לו, אבא, אני רואה אותם שהם מבזים את בני השפחות. בני השפחות, הם מבזים אותם. גם בזה היה להם טעם, למה הם עשו להם, שאיבדו אותם בעבדות. היה להם טעם נסתר לזה. הוא לא ידע את הטעם, קיצור שם, הוא ראה את הדברים בשטח. כן, אתה פוגע בפלוני כל היום, אז לראות את זה, אתה מבין? אני גומר עם זה עכשיו. אבא, לא בתור שטינקר, אתה אח שלי. אבא, הם פוגעים בבני השפחות, וגם שם הוא פספס באיזה משהו. והדבר השלישי שהוא אמר, מה הוא עוד אמר? חשודים על הראיות. כן, שהם חשודים בהראיות, שהם נוגעים, יהיה להם נשים. כל אחד היה לו בת או שתי בנות שהם עוזרים להם, הם נוגעים בהם כאילו. והוא לא ידע שגם הבנות האלו, הם עשו אותם בספר יצירה. איפה ספר? אצלי בבית. קיצורו של עניין, הוא דיבר באמת לשם שמיים, אבל הוא לא וידע. אז התורה אומרת עליו, ויבא יוסף דיבתם רעה אל אביהם. תשמע, לא בדקת? אורי, זה דברים שאתה אוהב, צדיק. נכון? בוא לפה, בוא. בוא נשמה, בוא. בוא לידי פה, כאן, לפחות 5 דקות נעשה ערבית. בוא. זה דברים שהם, מה? הוא עשה את זה לשם שמיים. אבל תכלס, הוא לא בדק את הדברים לעומק. מחמת שהוא לא בדק, בוא תשפו צדיק, בוא. השם יפתח לאור ולצרוע טוב וגם לאשתו. ישיע אותך ישועה גדולה, הצדיק. כל מעשה ידיך. זכות האדמו"ר, הרב שלנו, והשם ירפא גם את הרב שלנו, אנחנו מדברים על יוסף הצדיק. יוסף הצדיק זה הרב שלנו. אז כל זה, הדיבורים האלו יהיו לרפואת הרב, ישועת הרב, ויפתח לכולכם אור עצום. אז זאת אומרת, רבת העין, איזה בירור מביא. יוסף תכלס, עכשיו הולך על ההלכה, נפל בלשון הרע. למה? הוא לא בדק עד הסוף. תורה אומרת, ויבא יוסף דיבתם רע אל אביהם. אמר יוסף לעצמו, תראה מה קרה לי, אה? זרקו אותי לבור. אחרי הבור, מכרו אותי. הגעתי למצרים. למה? כל המהות שלי והתיקון שלי בחיים, אמר יוסף, זה 7 הקנים. ברית. זה המהות שלי, הוא ידע מי הוא.
בעוונותיי הרבים לא נזהרתי בפה, עשיתי שיהיה טוב לאחים, חשבתי שהם זה, לא ידעתי שזה ספר יצירה. נפלתי, הקיצר. אני צריך לעשות תשובה. אני צריך להרים ניצוצות שהפלתי. אמר יוסף, איך אני ארים את הניצוצות? התחיל להתפלל יוסף הצדיק במצרים לקדוש בראש אבו, הוא עובד העבד והוא מתפלל כל יום. יא ריבון העולמי, זמן לי דרך להרים את הניצוצות שהפלתי. כי אחד כמו יוסף כזה צדיק, בדיבור כזה קטן שהוא עשה, זה לא אנחנו. זה צדיקים גדולים, כל נפילה קטנה אצלהם זה בור. אמר, איך אני אפיל את זה? איך אני ארים את מה שהפלתי? אמר, רק רגע. הרי ברית המאור קשורה בברית הלשון. תשימו לב שהקדוש ברוך הוא ברא את הבן אדם שהפה בדיוק כנגד הברית. נכון? השם יתברך עשה לבן אדם 10 אצבעות בידיים, כנגדם יש את הפה. הקדוש ברוך הוא עשה 10 אצבעות ברגליים, כנגדם יש את הברית. יש בזה, מה שאמרתי לכם זה סוד, אפשר לפתוח את זה. מה הכוונה? אבל לא נכנס לכוונות. אמר יוסף, אם אני, תראה מה זה המחשבה של יוסף, אם אני יגיע למקום של ניסיון, בפה אני לא יכול לתקן כבר, כי אני כבר נמצא במצרים, מצרים כולם. איך אני אתקן בפה? לבקש מהם, סליחה, אני טלפון להתקשר. איך אני אתקן? אני אתקן, אתה מעלמטה? אני אתקן את הלמעלה. איך? אני אעבור מול אשת פוטיפר. אני אעבור כאילו לחתור איתה. אני אתן לה לחשוב מחשבות. יגיע איתה עד הנקודה, בום, ויברח. ואז בבריחה, שאני מגיע עם הקליפה עד לפנים, עד לאש, ממש. ואז אני מגיע לאש ממש, אני שופך שם את המים, מה שנקרא, ומחבא את האש, אני מרים את הניצוצות שהפלתי בפה. זה מהלך מפחיד, אחי. זה הבת עין אומר את זה. הוא אומר לכן יוסף, הצדיק, בגלל שהוא היה צריך לתקן את העניין של הפה, לכאורה היה צריך לדון את האחים שלו לקף זכות, כן, נכון? הוא אמר, תשמע, מה זה, הם אוכלים לבר מן החיים, מה פתאום, צריך לברר את זה, זה ספר יצירה, הכל מותר, הכל זה, הוא לא עשה את זה. אבל איפה אני אתקן את זה עכשיו? דרך הברית אני אתקן את זה. לכן, הוא בא איתה למציאות של כמעט חטא. כשהיא ראתה שהוא נמצא איתה במציאות בתוך בית אחד, היא כבר קלטה כמו שהוא זורם איתה, מה אמרה לו? מה זה שכבה עימי? בוא תהיה לידי במיטה. מה הציעה לו? מה הציעה לו? היא הבינה, אומר הבת העין, היא הבינה שהוא בא לפה לתיקון. היא לא הייתה מטומטמת. תראה מה כתוב בספרים הקדושים, הייתה בקיאה בכל חוכמת האסטרולוגיה. כל חוכמת הכוכבים. היא הראתה לו בכוכבים איך היא והוא מאותו שורש, והם שייכים לשידוך, ויהיה לה גם ילדים. והיא צדקה בזה. היא לא הייתה מפגרת. אז היא אמרה לו בשביל התיקון שלך, אני יודעת למה באת לפה, כי אני מכירה אותך, לא ראית אותי עד יום שנה, אתה סגרת את העיניי, פתאום אתה בא אליי. זה לא הגיוני. אתה לא איזה מצרי שנופל. אני יודעת שבאת פה להרים ניצוצות. בשביל להרים את הניצוצות, אתה תשכב במיטה, לא, אל תיגע בי, במרחק. כאילו תרד עד המקום הכי נמוך, תרים את הניצוצות ותעלה. הוא בא לעשות את זה, אומר רשי. זה מה שרשי אומר. כן, רשי דקדק שם, ואמר שהוא בא לשכב שם בצד, ופתאום הוא לא שכב. למה? כי אומר המדרש, מיד נראית לו דמות דיוקן יעקב בחלון. אבא שלו עמד לו בחלון. הוא ראה את אבא שלו. איך שהוא ראה את אבא שלו, הוא בא לרדת למיטה, טק, נעמד. למה? אמר, אני גמר לי את התיקון של הניצוצות. מדוע? כי כל זמן שהייתי במצרים 12 חודש, אבא שלי לא בא אליי אפילו פעם אחת בחלון. אבל עכשיו שאבא שלי, שהפנים שלו זה הפנים של האדם הראשון, והאדם הראשון, הפנים שלו חקוקים בכיסא הכבוד, אז מזה שאבא שלי עכשיו בא לי מול הפנים, מה שהוא אומר לי, בני, כבר תיקנת. לא צריך שכב על המיטה. ואז הוא לא שכב על המיטה. ואז הוא קם ובא לברוח, היא תפסה אותו בבגד. תפסה אותו בבגד, וינח בגדו אצלה, וינוס. ויצא החוצה. וינוס ויצא, וינוס, למה הוא נס? בגלל ויצא. ויצא ראשי תיבות ויער, יוסף צורת אביו. הוא ראה אותו בחלון, הוא אמר, כבר תיקנתי, מה את רוצה? הקליפה, שאת רוצה אותי, אה? לא מתאים, הלך. תפסה אותו בבגד, השאיר את הבגד ובבריז. אומר הבת עין, ובזה יוסף הרים את הניצוצות שיפיל כשדיבר לשון הרע על אחים שלי. די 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 די